זה לא רעיון טוב. איזה בחייה, נו, תתחיל לטפס באמא שלי. מה הם יתפסו אותנו? זו דרך סודית של אח שלי, אף אחד לא מכיר אותה. נו, אביה, לפני שמישהו יבוא. איך היד שלך נראית? מה קרה לך? סבתא, אמא לא חוזרת הערב, נכון? לא הערב, בובינקה. היא עדיין לא מרגישה כל כך טוב. תעלה, תעלה לשטוף את עצמך מתוק. אין סיכוי שנותנים לי לרדת את המגלשה ככה. נראה לך שאתה מתחמק? תן, תן את החולצה שלך. מה? למה? נו, תוריד. טוב, טוב. לא נראה לי שזה יעבוד. אך! יעבוד, יעבוד. שמעת על ירון מינצ'נסקי, לא? ירון מבב 2? שמת לב שהוא לא היה בבית ספר כבר מלא זמן? אני שמעתי שמאז שהוא ירד את השחורה, הוא כבר לא אותו הילד. משהו בו השתנה. די, צוף, אתה סתם מנסה להפחיד אותי. נשבע לך, נו, כי הוא עצם עיניים, אח שלי אמר לי. לא משנה מה קורה בפנים, להישאר עם עיניים פתוחות. נו, בוא. יואו, תראה אותה. הבא. הבא.
מה, צוציק? לאן אתה חושב שאתה הולך? נו בוא כבר, מה יש לך? הוא יקלוט אותנו, בטוח הוא יקלוט. אנחנו קטנים מדי. הבא. ותראה את הפצע שלי. ברור שיקלוט אותנו ככה. מה יש לך היום? אתה מדייק מוזר, זה כולו מגלישה. אני לא יודע מה הולך להיות שם. אני לא רוצה, לא רוצה. הבא. באנו. זה עובר ככה. סמוך עליי. אתה לא מפספס שנייה.
Thank you.